שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מאיגלס מד טויז. עכשיו 5:30 בבוקר, ואנחנו, אני ואיתה הולכים לעשות שוב רוד טריפ לאילת, כמובן באופנוע כמו שעשינו לפני 1.5 שנה, ואנחנו הולכים לקחת אתכם איתנו. יש כל מיני פעילויות מגניבות שאנחנו מתכננים שם, אז אני חושב שזה יהיה מגניב לראות. כמו שאמרתי, 5:30 בבוקר, איתי עדיין ישן, שעת היציאה המתוכננת זה 6. בואו תלך להעיר אותו. איתי, בוקר טוב. It's road trip time. road trip time. כן, 5:30. אני חושב שהגיע הזמן לקום. כבר מאוחר. You're burning daylight. אאו. יאללה, קום. יאללה. כל מי שיש לו שיער ארוך באופנוע, כנראה מבין אותי עכשיו. אחרי כמה דקות של נסיעה במהירות, אי אפשר אחר כך לסרק את השיער. אז מסכנה אשתי, 5:30 בבוקר, עושה לי צבא. אופנוע אין מספיק דלק לכל הנסיעה. עכשיו אנחנו מתדלקים קצת את הקיבות בארומה. מה שכן, אני לא זוכר מתי היה לי כל כך קר, ואני לא מבין למה, כאילו 20 ומשהו מעלות, ואנחנו נוסעים ואנחנו קופאים, ואני כאילו עוד במעיל, מעיל דק, אבל עדיין מעיל. קיצור, עכשיו אנחנו בשמש פה, אני טיפה מנסה להפשיר תה, קפה, לקחתי כל מה שאפשר רק בשביל להתחמם קצת, כי כאילו ממש לקראת ההגעה כבר רעדתי מרוב קור, אז כן, טוסט זה מחמם מבפנים. זהו, אז נעשה תכף צילומים קצת מהאופנוע, תכף נחבר את המצלמה, הולך להיות מגניב. אבל כן, זה חלק מהמסלול, הרבה עוצרים פה בדיוק באמצע הדרך, מה שנקרא, שלתדלק לקראת הדוך דרך מצפה רמות והכל. ומפה למלון? לא, רגע, זהו, אנחנו לא נוסעים למלון, אנחנו נוסעים לטופ 94. משהו שכבר קיים באילת די הרבה זמן, ולנו לא היה ניסיון איתו, שזה מין מתחם כזה, שיש בו כל מיני דברים מגניבים, אתגרים, פארק אתגרים כזה, וקארטינג, ופיינטבול, ואפילו מטווח אמיתי. קיצור, כן, זה עוד לפני המלון, כי המלון זה רק באיזה 4. אנחנו בקלאב הוטל אגב. טוב, אושנת, כן. סליחה, אני חייב.
אנחנו בתחנה הראשונה שלנו באילת, בדיוק ישר ממש ככה איך שאתם עוברים את המחסומים של אילת, אתם מגיעים, הפנייה בימינה פחות או יותר זה לפה, זה הטופ 94, מקום עם אתגרים כזה. האמת יש פה חתיכת קיר טיפוס. ויש פה כבר תור, אז אנחנו תכף נלך לראות איך מסתדר הנושא של הקארטינג, כמה כל הדבר עולה. פה יש לנו איזה מין בית קפה כזה, קוראים לזה מסעדה, לא יודע מה הם מגישים פה. זהו, אנחנו נעדכן, ואני לא יודע עדיין איך לעשות סטאפ לצילום בקארטינג, מקווה שזה יהיה אפשרי. טוב, נראה. טוב, אנחנו מתחילים, אני מתחיל מהמטווח. באחת יש לנו, שזו עוד שעה, את הקארטינג, ובאיפשהו שלב נעלה לחץ וקשת, תלוי בזמנים. אז המטווח הוא בגלל שלי אין נשק אישי, אז אני יכול לראות רק עם ה-0.22, שזה כדורים ממש קטנים, אבל עדיין זה סופר מגניב כדי, ולראות, איתי יצטרך להסתכל כי זה מעל גיל 18. זה ירית אותם. זהו, אז מקווה שיתנו לצלם שם. טוב חבר'ה, אנחנו בירי חווייתי, בואו נראה, זה אמור להיות דומה לתפעול של M4, אז ברגע שירשה לי. אפשר? יאללה, let's do this. יש פה נצרה. הוא פתוח. I see the colors, they swirl around you. עכשיו עשיתי משהו, אמר, הרמתי את זה למעלה, וכל בתוך הזה. מגניב, לא? ואני גם נתתי קצת קצב, אז היה כיף. אז אנחנו בקארטינג עכשיו. אמרו לי שאפשר לחבר את המצלמה, אז זה הולך להיות פצצה. איתי רוצה להגיד משהו. ניצחתי! אוקיי, אפשר לספר על הנסיבות המקלות או ש... כן, יותר טוב. אוקיי, כי הוא יותר טוב. וכי האוטו שלי לא זז, אבל בסדר, אף אחד לא צריך לשמוע. לא כלום, אני אמרתי שאתה תותח על, כל הכבוד. טוב, עכשיו אנחנו עולים לקומה הלא נכונה. טוב, אמרו לקומה 2, אז בואו נעלה. רגע, אנחנו צריכים להגיע לחץ וקש. אוקיי? זה בעצם הדבר האחרון שאנחנו עושים פה היום. הקארטינג, מקווה שראיתם קצת, וואי, איזה תאונה הייתה לפניי. חמפוץ. תקראו לי עכשיו, פרננדו אלונס. כי אתה מקס ורסטאפן ואתה ניצחת, כן? כן. You can do it! הופה!
You can do it again! טוב, אני לוקח בחזרה את מה שאמרת. אתה מכוון טיפה בזווית או פשוט לתוך המטרה? טיפה בזווית שזה לא יחריג, לא... לא, טיפה למעלה כזה או בדיוק לתוך השחור? I guess. לא. בתור המומחה, תספר לנו. טוב! אני יותר טוב. אתה בטוח? רואים גם את החץ שאתה מצלם? ברור. בוא נראה. אני כיוונתי אליה בממוצע, אבל הראשון היה טוב. זה קרוב. כמה בינתיים הניקוד? די. 29, לא, סליחה, 39 ו-40 וכמה? 4. אוקיי, גלוט. ניצחתי בנקודה אחת וחץ בקשת. תבינו, 63-64, לא תגידו ככה איזה... ודווקא הירייה האחרונה שלי הייתה מעולה. ועדיין לא. זהו, קורה. This is what happens. טוב, אנחנו סיימנו. אנחנו צריכים ללכת לאכול משהו קטן לאכול, ואז לבית מלון, לנוח. אז מחכה לנו חתיכת ארוחת ערב היום קאסה דה ברזיל. לברזיל. בשר. בשר. ממה אתה כזה מרוצה איתי? פיצה. זה כאילו באמת פיצה קטנטונת שקנינו לשנינו רק בשביל להחזיק מעמד עד ארוחת הערב המטורפת שמחכה לנו. סבתא עשה בסטייכל שבמשמעותית קודם. היי, מישהי בא עם בוקינג? יש לו לא במיוחד עם עוגיות! ייי, יש גם עוגיות. למרות שהזמנתי בבוקינג, את התשלום היה צריך לעשות כאן. וזה צ'יק צ'ק. מה אני צריך לדעת? מעניין. מה אתה רוצה לדעת? לא יודע. מתי ארוחת בוקר? 7 עד 10 וחצי. ארוחת ערב 6 עד 9. אוקיי, ארוחת ערב אין לי, אני רק ארוחת בוקר. וביום האחרון, מתי עזבים? איזה יום אתה? ביום שלישי. יום שלישי זה יוצא חג עד 2-3. עד 2-3 צריך לעזוב. אוקיי? קול. שישית, הכי האחרונה, פונה לבריכה. באזור היותר שקר. אפשר לקפוץ ישירות לבריכה משם? ישירות. נו יופי. תודה רבה. טובוש, 6523? האם זה כמו בכל הסרטים, זה לא יפתח כזה? לא, פתח. Let's see what we got here. Whoa, this is a big one. אוקיי, אז כאן יש לנו מטבחונצ'יק, יש פה שולחן, יש פה ספה כפולה, יש פה שולחן, יש פה חדר שינה מטורף, הכל מעץ יפה יפה. עם דאבל דלתות. יש טלוויזיה, יש פה ארון וכספת. וכניסה לשירותים? זה אותם השירותים שיש מהצד השני? מעניין. עכשיו צריך לנעול 2? יפ, עכשיו צריך לנעול 2. היוש, זה השירוקלחת. שירותים. ואמבטיה. תשמע, מקרר. וואי, והחלון כזה, כאילו שתרגיש כאילו אתה בים. תכניס רגע את הארגז שם, אני רק רוצה להראות בינתיים את המרפסת. מרפסת עם כיסאות ושולחן, וכמובן שיש לנו את הבריכה פה ואת כל הנוף של המלון. מלון ענק הגדול. לי זה נראה ממש סבבה כרגע. עושים הפתעה למאמה. הם פה אותו מלון, ככה יצא במקרה. רום סרוויס? שלום! סבתוש! שלום! מה העניינים? תראו איזה יופי, כאילו אין פה אף אחד לא גר, הכל נקי ומסודר, ככה זה אצל חלקה. אוקיי, אז יצא לנו להיות באותו המלון בדיוק, מה הסיכויים לכך? במקרה. אז יופי, מגניב על אותם הימים כמעט, הם רק נשארים פה קצת יותר. זהו, חבר'ה, אותו חדר רק מראה. אני אבייס אותם לזה שיש לנו נוף יותר טוב, אבל חוץ מזה הכל טוב.
שזה קאסה דו ברזיל. בהחלט מסעדת הבשרים, אחת האהובות עלינו. אני ואיתי נוהגים לאכול פה כל פעם, לא זול, אבל סופר טעים. תכף נראה לכם את התפריט ומה לקחנו. כרגע מחכים שיכניסו אותנו, הזמנתי קומת תומר. יש פה מין אוליוקינית כזה, שזה יכול להיות מאוד משתלם את האמת, כי תכף נראה כמה הסטייק עולה. אני פשוט לא כזה אכלן ענק, אין לי יותר מדי מקום. אני כן. אבל אתה כן, ואין ספק. זהו. זה הכינוחים כבר, והשתייה נגיע לגשר הזה. הנה עיקריות, זה המשנה. כן. אז תראו את האווירה אגב, זה מגניב. דה ברזיל. קאסה דה ברזיל, מה כתוב? ברזיל יש כלל ברזל. מהאוכל נהנים כמו בקאסה דה ברזיל. כשהשיפוט מתחיל לרוץ, האוכל כמה שרוצים, שהריחות ובשר פולשים, שהקצב סמבה דה ברזיל באוויר מובטחת לכם חוויית ענק לנפש ולגוף. כאשר הם באים ככה עם השיפוד הענק הזה ופותחים לך ישר לתוך הצלחת. זאת הדרך הנכונה לאכול את המטבל הזה, כי זה בשרי, זה לא סתם. פשוט שמים את זה על אורז. אורז סופח את הטעם של הרוטב. זה פשוט מדהים. איתי, אני צריך שתגיד לי מה אתה אומר על תפוח אדמה. למה אני? כי לי אין מקום, אתה מבין? בגלל זה. גם הסלט טעים, פשוט אני מאוד מוגבל במקום לאוכל, אז מה אומר? יש פה גם צ'ימיצ'ורי אני רואה, טעים. היינו כל כך להוטים לאכול שאת המדליונים בלענו, נזכרתי לצלם בביס האחרון פה, אצלי ואצל איתי, אבל עדיין מחכה לנו חצי קילו סטייק, סטייק מטורף, שנראה פשוט פצצה. תקשיבו, זה מדליון. מה אתה אומר? זה פשוט נמס בפחד. וואו. בוא יאללה, תן טעימה מהסטייק. וידאו. לכם מה אני חושב. וואו. כאילו, הטעם הכי נכון של הסטייק, יש את הטעם של גחלים כזה, בצד אחד, וזה רע. אני מאוד נזהר בדברים שאני אומר בדרך כלל, אבל חבר'ה, זה בהחלט הסטייק אנטריקוט הכי טעים שאכלתי בחיי הקצרים של 44 שנים, באמת, וואו, זה פשוט מושלם, וכך מידת עשיית טעמים, וואו. איתי, בוא, אנחנו מספרים על החוויה הזאת. הבטן שלי התרחקה קילומטר מהגב. תקשיב, חבר'ה, החשבון יצא לנו 510 שקלים לשנינו ביחד, כולל טיפ כבר. שזה לא זול, אבל בהחלט בשביל חוויה קולינרית כזאת קיבלתי עוד תוספת של אורז וצ'ילי, זאת אומרת, רעבים בטוח לא תצאו. מומלץ. אנחנו הולכים להסתובב קצת, לעשות קצת חיים. מה אתם אומרים? אחרי הפרויקט צביעה ועם התאורה, אני חושב שזה אופנוע ראוי בהחלט. טוב, אנחנו עדיין צריכים כרטיס זיכרון לקנות פה באזור, אבל ב-KSP לא היה. אנחנו פשוט מסתובבים. המזג האוויר היום פשוט לא פחות ממושלם. חבר'ה, לא חם מדי, בטוח לא קר, הכל יפה, הכל צבעוני פה. אנחנו ממש ליד הדוכנים, צריך לקנות מתנות לבנות שלנו, נכון? לאמא, לסיגל ולליה. זהו, בוא נקנה פה גיוטרנד או משהו. זהו, אז נראה לכם מה קורה באילת. אני בטוח שאם הייתם פה אז אתם פה מכירים את הכל. אבל בכל זאת נראה אולי משהו השתנה. אולי נקבל הרצאה על התפריט במסעדה של סטייק פחקית. חבר'ה, המתחם של כל הדוכנים בצ'יפוץ, אבל אילת פשוט עיר שוקקת. אנחנו כולנו קצת מצב רוח מרומם הרי, אם הכל יהיה בסדר, מחר מחרתיים אנחנו נראה את החטופים שלנו. וואו, כמה אנשים, לא יאומן. אבא מצא את הדבר שלו, אם הוא החליט לעבוד. פם פם פררם פררם פם פררם פררם פם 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 טרררררר.
די, נו. כמה? 980? 80. Let me show you how it's done. אau, אau. באמת מכה לא רע, אבל זה טוב, הוא קשיח, אז אפשר לתת פה מכה, כמו שאומרים. הופה! נייס נייס! לא היה יותר מדי מה לעשות, אין דוכנים, אין שום מקום אחר שמחליף את הדוכנים, אז עשינו שם קצת טיול, בסוף חתכנו לכיוון קינוח בימי ימי. אנחנו כבר צילמנו פה נראה לי פעם קודמת, הגלידה הקפואה, קוריאנית כזה, תאילנדית, משהו כזה, לא זוכר, הם עושים את זה ככה במקום. מישהו שכח לקרוא לי כשהכינו לנו את הגלידות, אבל העיקרון של הגלידה התאילנדית שהם שופכים הכל על משטח קפוא, מתחילים עם משפחתלים לערבב את הכל, ואז הם מקלפים את זה בצורה כזאת לתוך עיגולים כאלה, ושמים לכם את זה בפנים. אוקיי, אני חושב שלי יש את השילוב המנצח, ואני הולך להשוות עם איתי. ואנחנו נראה. אצלי זה מה? אצלי זה בננה, מלון ומקופלת. ואצל איתי מה? בננה, אוריו ומקופלת. בננה, אוריו ו? מקופלת. שלי יותר טעים. יש לך גם מאוד טעים, רק שהוא מתוק. אבל אתה יודע, לי יש אינגרידיות שלך אין, לי יש קצפת. אני אוהב קצפת. התהליך של ההכנה, רק את התהליך של האכילה. אז מה זה טעים? באמת גלידה טעימה, לא סתם גימיק. טוב, אחרי זה, אנחנו הולכים לנוח כבר. עכשיו כבר 10:30. כשנגיע למלון, עד שזה. מחר, היום לא כל כך סגור, אנחנו נהיה ברגוע, אין לנו יותר מדי פעילויות. נלך לארוחת בוקר עם אמא שלי, ואחר כך נלך, נראה לי קצת קניות, קצת גילויים, נראה מה נעשה. זה יהיה מקום. לא טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. ובואו נבדוק מה שווה פה ארוחת הבוקר. אנחנו אפילו לא יודעים איפה זה בשלב זה. זה הקטע, אז אנחנו הולכים לחפש אותה, בגלל זה יצאנו קצת קודם, כי כמו שאמרתי, נפגשים עם אמא שלי. בוקר טוב. אנחנו 6, 5, 2, 3. ניצחנו. לוין יגאל אושר. תודה. רגע, חלקה. Привет. בוקר טוב. זה חיבוק ונשיקה של אמא. Пошли. Размину плод. יש סיור פרטי. בצד הזה, בפנים, בצד ימין. קיבלנו. Thank you. Let's do this. ובינתיים, מה הכל ביקשת? ככה. ככה זה עם נשיקות עם סבתות, או אמהות, תלוי למי. שקשוקה, כמה ביצים אפשר לאכול ביום? בוא נראה, אני אקבע שיא חדש היום. קופי טופי. איי איי איי, קפקייקים וגבינות. יש פרי. הופה. פה זה הגבינות היותר מעניינות. עוד. סלט פירות. מעדנים, פירות, עוגות. דגנים. קיצור, יש מבחר למישהו, אין. פה נמצא את סבתוש. מה לקחנו? פנקייק! מלון? איפה מלון? יש מלון. מלון זה טוב. זה נראה לי גם ליצ'ה, אבל לא בטוח. הנה, בתיאבון, בוקר טוב. סופר. הגענו ממש לפתיחה פה, עכשיו כמעט 10 בבוקר. הזדמנות גם לבדוק איך זה מצלם כל העסק. נתחיל פה קצת, אני רוצה להיכנס לנייקי לאוטלט. לפעמים יש מבצעים ולפעמים זה סתם. אז נבדוק. ונינטנדו, ומה עוד? לגו. לגו. עוד כמה ביקורים לעשות היום.
היום הפסנתרים האלה מקבלים משמעות אחרת, כי החטופים בדיוק היום חוזרים הביתה. חשוב לא עובד. מה אתה מתלהב כל כך, ילד? נינטנדוש ולגוש. אומייגאד. נקנה משהו? לא נראה לי. נראה לך? אנחנו נצא עם עוד כובעים חדשים. נשים זווית מהכובע, אנחנו נכנסנו עכשיו ללגו ופינקו אותנו פה בדרכונים שכבר עם כל החותמות, הנה הם. איזה מגניב, הרבה, וגם של אילת כמובן. איזה כיף לנו, תודה רבה. הקטע שמה שבאנו לחפש פה זה את הזה של נינטנדו. הגיימבוי. הגיימבוי, ואין לצערי. אז יש מצב שנחזור לחנות של נינטנדו, נקנה שם משהו שראיתי. יש עכשיו במחיר של 400 שקלים את צ'אריזארד ביחד עם 10 בוסטרים ו3 פרומואים, לדעתי זה מחיר טוב. כי תחשוב, כמה עולה לך 10 בוסטרים רק? סביבות 35 כל אחד. אז 350 שקל. פה אתה מוסיף 50 שקלים, מקבל פסל שיכול להציג, ו3 פרומואים שבטח שווים. כי לא כולם קונים את זה. מגניב. תראו מה מצאנו פה. זה סט של 468 חלקים ב-168 שקלים, שזה מחיר פצצה. יש פה מכונת ארקייד שנפתחת, ובפנים יש לנו איש חמוד. אתה בטוח שזה איש בגודל? אם אתה שם מטבע, וואו. וואו. תקשיב, זה כזה ענק? מטורף. וואו. טוב, יאללה, let's do this. שלום. אפשר לשלם? בטח. תודה. איתי, יש פה חלקים אולי? משהו שמתאים לנו לפורמולה? לא? מה מספר טלפון של חבר? 054 זמן אשראי 168, ובקנייה הזאת צברת 8. תודה. והשקית כמובן. ייי. אבל בנייד מתחדש. תודה רבה. טוב, איתי שכנע אותי. אז 402 ו-60 אגורות. אוקיי, נשמע אחלה. מה המספר אחד לקבלה? 054? יש כובעים. יש כובעים. סנורלקס. סנורלקס. של הסוויץ' זהו באשראי? כן. אוקיי. אותו תצטרכו לפתור לכם מדינה אירופאית ועל ישראל, כי הכל אנחנו בטוח נצטרך את השירותים של סבתא להסעות של הדברים שקנינו. בהצלחה לך, אני מקווה שיצא לך משהו מגניב. גם אנחנו. הציור הוא חירבד, אז אני ממש מקווה שיצא משהו. תודה רבה. ברישום של המכשיר אתה עושה דרך והשקית, כמובן, זה החלק הכי מגניב. ההפעלה של המשתמש זה דרך נינטנדו. תודה רבה. נינטנדו וזה משאיר לך אוטומטית את ההקרה. אני חולה על פרוזן יוגורט. כן, וגם פינקנו את אנג'י, הכלבה הקטנה שלנו. קנינו לה צעצוע יותר גדול ממנה, אבל היא מאוד אוהבת את האלה הזה. היא גם אוהבת צעצועים. כשמביאים לה צעצוע, היא ממש נהנית מזה, ולוקחת עליו בעלות, היא יודעת שזה צעצוע שלה. אני רוצה לבנות את הלגו. ועכשיו פה במעבר, אנחנו יכולים לאכול קצת פרוזן יוגורט. ויותר רך פה, הם גם משתמשים באמת ביוגורט אמיתי פה. מרגשת טעם שונה. אני מחפש נעליים מבד, שהוא ליום יום, כאלה רכות. שכחתי את הגרביים, אז אני מקבל גרביים כאלה. עוד זה יותר טוב מכלום. הלאה. מידה 46.5. והם קשורים ביניהם עם דבר כזה אוקיי. Please be nice. חברים, תכירו את שמוליק אסולין, אחד החבר'ה הכי מגניבים שפגשתי אי פעם נראה לי, לא רק באילת. תסתכלו על הלוק הזה. הבחור עושה את כל הדברים האלה לבד, התחיל לפני 2 אחרי 7 לאוקטובר, ואני חושב שהוא עושה עבודה מדהימה. הוא נמצא כאן באילת בווישוז בביג,
והוא גם אחראי על הפידסטפ פרו, אבל מה שאני רוצה לדבר זה על העבודות האלה שהוא עושה. יכולים לראות את הכובעים המטורפים האלה, כובעים פה של אלסקה, יש פה כובעים כאלה של גולני, עושה עבודה מדהימה, ובלי שום קשר, איש כיפי ומגניב להכיר חבר'ה, ויש לו גם טיק טוק, אז אתם יכולים להיכנס, להירשם ולראות את העבודות המגניבות שלו. וגם צלם ים. וגם צלם ים. טוב, תודה. הפסקת צהריים. חזרנו למלון. וואו, קצת התעייפנו, עכשיו אחרי 2 כבר. קנינו שלל די יפה, גם מעולם הפוקימון, גם מעולם הלגו, גם קנינו מתנות לבנות, שזה נחמד, רק אמא נשארה, גם היא צריכה מתנה. אז בתכנון עכשיו זה באמת ללכת לבריכה קצת, להירגע, עכשיו זה זמן טוב, כבר חמים ונעים, מקווה שנמצא שם איזשהו צל בבריכה, ואז ננוח, נתקלח כמובן, ונלך לחדר בריכה שלא יתנו לנו לצלם שם, של הטיטניק אגב, ואז אחרי זה מסעדה, בקיצור היום ממש יום כזה כיפי, אבל לא בלחץ, זה מה שכן, אנחנו לא ממהרים, הכל ככה בכיף, ומזל שאמא שלי פה באילת, כי אז יכולתי להשאיר את צעת הקניות, כי אנחנו עם אופנוע, אין סיכוי שזה נכנס לאנשהו. ותקשיבו, זה יום סופר שמח, החטופים כבר בידינו, זה כאילו מתפתח תוך כדי שאנחנו פה עכשיו, זה מטורף. זה פשוט מטורף שאפשר לפחות לדעת שהסיוט הזה מאחורינו. כנראה שזה לא נגמר כל הבלגן, אבל לפחות אנחנו באיזשהו כיוון, ובשנתיים האחרונים, מאז שכל הבלגן הזה התחיל, מאז 7 לאוקטובר, זה פעם ראשונה שיש ממש תקווה כזאת של אור. וזה סופר מרגש, וזה סופר טוב, ואנחנו כרגע חלק מההיסטוריה פה. מדהים. לא יודע אם אתם רואים בחושך או לא, איתי פה נאבק לנעול. הצלחת לנעול? הצלחתי. כל הכבוד. אנחנו היינו עכשיו באסקייפ רום מדהים, שנקרא טיטניק. הוא נמצא ממש צמוד למסעדת לוויתן, שם בצד האחורי של הערוץ. מטורף. באמת, באמת, חדר כל כך כיפי. כל אחד מאיתנו עלה על דברים שונים. איתי לדעתי פיצח את זה עם איזושהי יחידה שם, שאני אפילו לא חשבתי בכיוון. anyway, סופר מומלץ, זה כיף. אנחנו עשינו את זה זוג, אפשר לעשות את זה יותר אנשים. הוא לא קל מדי, אני לא חושב שהוא מטורף מבחינת ציבור, הוא לא, אבל הוא לא קל בהחלט. ואנחנו אך ורק ממליצים על החדר הזה, הוא פשוט יפה, אי אפשר לצלם בפנים, לצערי לא יכול להראות לכם. עכשיו אנחנו הולכים למסעדת המפרץ, אם היא פתוחה ויכניסו אותנו, לא קבענו טוב, לא כלום. פירות ים, let's go. היא לא נחשה, היא עקבה אחריי. יפה. Ты с Милмир говорил, что ты пойдешь в Мифрат? תראו את המרגלת הזאת, אתם קולטים? הנה סבתו, יש גם מסכים נייד. צדה אותנו, יאללה. פה אשתי הולכת לקנה עכשיו. במסעדת המפרץ, חיכינו קצת כי עשינו טעות ולא הקשבתי לה ולא הזמנתי תור מראש, לא הזמנתי שולחן. אמרה, לא צריך. אז הנה, כן היה צריך, חיכינו איזה חצי שעה בחוץ. אז כן, כמה מתוקה, אני אוכל בורש, ואשתי בטח בבית יושבת ומקנה עכשיו. הם ידועים יש שם כל מיני מאכלים פה, אבל יש שם גם אוכל רוסי קצת וזה, ופירות ים וכל מיני דברים. בורש שלנו. בואו נגיד איך הבורש שלנו. בואו נגיד עכשיו. וואו, על ציר בקר כמו שצריך. בורש טוב. הנה עיקרית זמן. המבורגר, מטיור כמובן. וואו, שמנת פטריות, לא מולים, שרימפס וקלמרי. ימי. וואו, כמה אנשים, חשבתי שאתמול היה הרבה, אז זה כלום ביחס להיום. ומישהו התחדש פה בנעליים. טוב מאוד, התחדש. אפילו קניתי משהו קטן לאשתי. אין משהו, אז קניתי לה משהו כזה חמוד. Love a day keeps the doctor away. בדובי KKK, סתם, לא, זה דובי של trick or treat, חמוד. זהו, אז גם אשתי סוג של מסודרת, אתה פונקת מספיק, אנחנו יכולים מחר לחזור הביתה בכבוד. לא יכולתי להתאפק, אז אנחנו בסיבוב שני עם הדבר הזה, אתמול סיימתי את הערב הזה, גם היום. וגם היום פספסתי את הצילום. קורה, איתי פה גמור מהעייפות. שלום לכם. אז הוא יחכה עד שאני אקנח, ואז נלך לישון. בוקר טוב. לאן נלך?
אוכל. אנחנו צריכים אחרי זה לסיים לארוז, לא שיש הרבה, אנחנו עם ארגז של אופנוע, לא לקחנו מלא דברים, כל מה שאפשר היה לזרוק אצל סבתא נזרק. היום ארוחת בוקר שונה, כי היום חג, אז הם לא עושים בישולים במקום, זה כמו שבת. לצורך העניין, בוא נראה מה יש להם להציע היום. טוב. בסוף כן עושים בשבת יפה, כאילו בחג. מצוין, זה אחלה חביתת. יש דונטים ושמעתי שהפיצה להיט, נכון? אין קפה אבל. הם עושים חביתות במקום, אבל אין שום דרך לאסוף קפה. וואי, למה? טוב, עשינו צ'ק-אוט מהבית מלון, לקח 10 שניות בערך. זהו, עולים על האופנוע, אנחנו כבר מפוצצים כל הארגז, אי אפשר לפתוח כלום. נוסעים עכשיו לאייסמול, נראה מה נסתובב שם, אחרי זה אנחנו הולכים לאכול בלוויתן, שזה ההמבורגרים הכי טובים באילת פחות או יותר, ואז הביתה, אחרי תדלוק כמובן, אחרת לא נגיע. נכנסנו לבבילון, אנחנו שורפים קצת זמן על האוכל, זה באייסמול, הכל סגור, ואיתי ממש רצה לשחק פאקמן על המסך הגדול, אז יאללה, let's do this. תבחר כיוון, תביא את השקית, תן את זה, תן בראש. סתם. You can do it! מסך ענק, איזה כיף. נגה. למה יש את הפס הזה? טוב, תהנה. לא נכון. הוא מצלם את הצד הלא נכון, אה? או! טוב, ניצחתי אותו ממש. כן, לרגע חשבנו שאיבדנו את המצלמה. anyway, חיכינו חצי שעה עד שלוויתן נפתחו, ועכשיו אנחנו מוכנים להזמין. ממש עכשיו מוכנים. צלחות להחליף. יפ. כן, שלך בלי כלום. תכף נבדוק את הטעם, אבל קיבלנו את הקציצות שלנו. הלחמניות זה משהו, הלחמניות שנאפו היום. מרגישים את זה. וואו. נראה פצצה. תדלוק אחרון לפני עובדת. עכשיו יהיה לנו דוך. אם הכל יהיה בסדר. כמה קילומטר אמרנו? 370? יפ. הגענו! וואו, איזו נסיעה מטורפת זאת הייתה, בכלל כל הטיול הזה היה כיפי. עשינו כל מיני דברים, אכלנו טעים ורכבנו הרבה, שאני כל כך אוהב את זה. אני חושב שהרכיבה זה כאילו, בכל זאת מבחינתי זה הדבר הכי כיפי בכל הסיפור הזה. די, תעשה שלום. חבר'ה, מקווה שנהנתם מהבלוג שלנו. לא היה הכי מרתק שבעולם, אבל אנחנו מאוד נהנינו. אם אהבתם אותו, שימו לייק, תעקבו אחריי אם אתם עדיין לא. כאן אתכם יגאל סמטס, ואיתי שמאחורה. תודה שהייתם איתנו, וניפגש בסיפור הבא. ביי!